שלום לכל הצופות והצופים, משה די אלקטריק ישראלי נמצא פה, תודה שהצטרפתם לערוץ, אם אתם חדשים בערוץ, למה שלא תירשמו, תודה לכל התומכים, אם אתם מעוניינים לתמוך בערוץ הזה, אפשר להיות פטריונס, כל הכישורים למטה, $1 בחודש, זה מה שאני מבקש. היום אנחנו נעשה וידאו קצת מעניין, שונה מאוד ממה שאני בדרך כלל עושה כל שבוע. אנחנו נדבר על אילון מאסק ואנדרו יאנג, אבל לפני שנדבר על זה, אני רוצה שתצפו בוידאו הקצר הזה, ממש מאוד קצר באנגלית, ואני תכף אחזור עם שיחה על הנושא, זה מרתק, זה דבר חבל על הזמן מרתק. צפו בוידאו ותחזרו מיד. Fewer and fewer jobs that a robot cannot do better. What to do about mass unemployment? This is going to be a massive social challenge. And I think ultimately we will have to have some kind of universal basic income. A universal basic income is a policy where every citizen in a country gets a certain amount of money free and clear to do whatever they want. So my plan, the Freedom Dividend, would give every American adult $1,000 a month, $12,000 a year starting at age 18. This would create millions of jobs around the country and would allow families and individuals to help manage this historic transition that we're in terms of technology transforming the labor force. I think that there's a pretty good chance we end up with a universal basic income or something like that due to automation. Let's get a sense that you have of what you want this country to be. The Washington Examiner, in an interview with them, you said we need to become both capitalist and socialist in different areas. Yes. What do you mean? You can't be both. Well, so I like to quote my friend Eric Weinstein, who said we never knew that capitalism was going to get eaten by its son, technology. And here in the 21st century, a lot of the economic rules we take for granted have stopped applying. You can build a very successful, profitable company that does not employ many people. And if it does employ people, you don't have to treat them well. You can make them all independent contractors and gig workers. So the things we take for granted have broken down, and we have to start solving this problem by evolving our entire system. אוקיי, אז כמובן שאם לא ידעתם עד עכשיו, מערכת הבחירות בארצות הברית נכנסת להילוך גבוה. אני אף פעם לא מדבר על פוליטיקה בערוץ הזה, ואני לא מתכוון לעשות את זה עכשיו, אבל הנושא שעניין אותי במרוץ למפלגה הדמוקרטית זה המועמד אנדרו יאנג, שקיבל את התמיכה של אילון מאסק. הוא כל כך שמח עלינו שהוא קיבל את התמיכה של אילון מאסק, ואנדרו יאנג הוא מועמד מאוד מאוד מעניין, וכמו אילון מאסק שדיבר על הנושא של בינה מלכותית, AI, Artificial Intelligence, שדיבר על הסכנות, כמובן שיש דברים מדהימים ופיתוחים מדהימים של AI, האוטופיילוט באוטו שלי זה AI, בינה מלאכותית, אבל על הסכנות שבינה מלאכותית יכולה להביא לעולם אם היא לא תיכנס לאיזושהי רגולציה של הממשל, וכל הממשלות בעולם פשוט לא יודע אם הן מתעלמות מזה, אבל הן שנים מאחורה. אם יצא לכם, אני קראתי את 3 הספרים של הסופר הררי, אם יצא לכם לקרוא את הספרים שלו, תולדות האנושות, אני עכשיו סיימתי את הספר השלישי שלו, והוא מדבר הרבה, בספר השלישי הוא מדבר המון, יובל נוח הררי, הוא מדבר המון על בינה מלאכותית ועל העתיד ועל זה. עכשיו, למה אנדרו יאנג תפס את התשומת לב שלי? שהוא מדבר על מה שנקרא דיבידנד, על מה שנקרא Universal Basic Income, כלומר קצבה בסיסית לכל האזרחים, בגלל שהבינה המלאכותית פשוט מחסלת עבודות. אני אתן לכם דוגמה, בארצות הברית, שפה אני חי כבר 30 שנה, 30% מהקניונים בארצות הברית נסגרו. אני לא זוכר מתי קניתי משהו בקניון. אני קונה הכל באמזון, או אשתי קונה במייסיס, אונליין, הכל על האינטרנט. פשוט הכל מגיע עד לבית בתוך 24 שעות. זה עצוב, זה מדכא, אבל זה פשוט, זה מה שכולם עושים בעולם. אפילו נהגי אובר ונהגי ליפט, מחסלים עבודות של נהגי מוניות. כשטסלה תצא עם האפשרות לרכב אוטומטי, המודל 3 שלי יהיה מה שנקרא רובוטקסי, טקסי רובוטי, שפשוט יעשה לי כסף בזמן שאני בבית או עובד, לבד, בלי צורך בנהג. כלומר שבינה מלאכותית לוקחת ופשוט מחסלת עבודות. אם בואו ניתן אנלוגיה קטנה, כשהרכב הומצא לפני יותר מ-120 שנה על ידי חברת פורד,
כשהרכב הומצא, הסוס והעגלה והרוכב היו הלוזרים הגדולים. אבל אם תחשבו טוב, הלוזר הגדול היה הסוס, לא הבעל הסוס, זה שנהג את הסוס. הנהג שנהג את הסוס התחיל לנהוג רכב. אז הסוס נהיה מה שנקרא אבסולוט, חסר משמעות, והוא הפך להיות חיית מחמד, מרוצים ודברים כאלה, וזהו. עם הבינה המלאכותית ועם כל התמורה העצומה וכל השינויים העצומים של בינה מלאכותית ואוטומציה ואוטונומיה, עזוב אוטומציה, אוטונומיה. אתה נכנס למפעל של מכוניות, של ייצור מכוניות כמו של טסלה, כמעט הכל נעשה על ידי רובוטים. פה האדם הופך להיות המפסיד הגדול, הלוזר הגדול זה האדם, לאדם אין כבר צורך, אין צורך באדם כי ה-AI, הבינה המלאכותית פשוט לוקחת את העבודות של האדם. תחשבו בעוד 10 שנים, נהגי מסעיות לא תהיה להם עבודה יותר. מסעיות ייסעו באופן אוטונומי, גם כלי רכב, גם זה. אז לכן, המועמדות של אנדרו יאנג היא כל כך מרתקת. עכשיו, רציתי רק להגיד, ושוב, אני לא לוקח קצת פוליטי בנושא בכלל, כל הנושא של הכנסה בסיסית, שבן אדם מקבל קצבה מהממשלה, ויכול לעשות איתה מה שהוא רוצה, קיימת. באלסקה היא קיימת כבר כמעט 40 שנה. מהרווחים של הנפט, כל אזרח מקבל בין 1,000 ל-3,000 דולר, מה שנקרא דיבידנד, על זה שאתה גר באלסקה. זה לא דבר חדש. במדינות המפרץ, בכמה המדינות שעשירות בנפט, יש לאזרחים רק, כמובן, איזושהי הכנסה בסיסית. גם בישראל, אני יודע שזה נשמע מאוד מאוד מוזר, בישראל, תורתו אומנותו זה הכנסה, זה קצבה ללמוד תורה כל היום, והאנשים האלה הם מאוד שמחים לשבת וללמוד תורה 18 שעות ביום. בין אם אתה מסכים עם זה או לא, כלומר שהמודל הזה הוא לא מודל חדש, הוא לא מודל שיצא, נפל מהירח. וזה מעניין שאילון מאסק ואנדרו יאנג מזהים את זה בתור צורך לתת ביטחון כלכלי משמעות חדשה לאדם, שבני זוג שיקבלו בין שניהם 24,000 דולר בארצות הברית, ויוכלו לעשות עם זה כל מיני דברים בסיסיים ולהרגיש שהם לא הולכים להיות הומלסים ברחוב, זה דבר עצום, הם יכולים למצוא לעצמם משמעות אחרת בחיים. אני יכול לדבר על הנושא הזה שעות, זה נושא שמאוד מרתק אותי ואני קורא עליו המון. אם לא יצא לכם עוד שוב, אם לא יצא לכם לקרוא את הספרים של יובל נוח הררי, זה בסט סלרס בכל העולם, זה פשוט מטריף, זה בצורת הכתיבה והכל, אז זה יהיה מאוד מעניין. אבל אם לא שמעתם על אנדרו יאנג, יש הרבה סרטונים באינטרנט עליו, יש רעיונות ארוכים, הוא בן אדם מאוד עמוק, מאוד מעמיק, זה לא סתם שהוא תקע איזה, כל אחד מקבל 1,000 דולר, נגמר הסיפור. יש לזה הרבה עומק ומשמעות, ואפשר למצוא המון סרטונים באינטרנט עליו. מאוד מאוד מרתק, ולא מפתיע אותי שאילון מאסק תומך באחד כמו אנדרו יאנג. תודה שצפיתם, אם יש לכם הערות, שימו למטה, נתראה בשבוע הבא בעוד סרטון בעברית.